כמדי שנה ביום העצמאות התקיימה גם השנה צעדת השיבה. השנה צעדו כ-15,000 מפגינים לעבר שרידי הכפר העקור חובייזה ברמות מנשה, תחת הסיסמה לא מוותרים על זכות השיבה. היום העצמאות של ישראל הוא היום גם שקרתה הנכבה של העם הפלסטיני. צריך להכיר תמיד שהמדינה הזו קמה על עוול היסטורי, על קטסטרופה שנגרמה לעם אחר. בשבילנו זה לא יום חגיגה, לא היה כאן שחרור ב-48 משלטון זר, אלא היה שחרור משלטון זר אחד ובא במקומו, מבחינתנו הפלסטינים, שלטון זר ואכזר יותר, שגירש את תושבי הארץ וירש את אדמותיהם.